איזה סט יותר טוב, 151 או פריזמטיק אבולושנס? בואו נראה. הנקודה הראשונה היא מבחר קלפים. אז קודם כל, ב-151 יש פוקימונים רק מהקנט אוריג'ן. זה אומר, הפוקימונים כנראה הכי איקונים בסדרה. אז זה גם כולל הסטארטרים כמובן, בלבזור, צ'רמנדר וסקווירטל. ושלושת הקלפים של ההתפתחויות האחרונות שלהם, הם כל כך יפים, שהם הקלפים הכי עיקריים בסט. לעומת זאת, בפריזמטיק אבולושנס יש מבחר די יותר גדול של פוקימונים, אז זה אומר פוקימונים מכל מיני ריג'נס. אבל הם בעיקר מתמקדים על האבולושן, זה אומר אמבריון, איבי ופוריון, כל מיני כאלו. וזה אומר גם 9 מתוך כל הקלפים השווים מעל $100 הם רק של האבולושנס. אז אפשר להגיד שהנקודה הזאת תלך להם 151. הנקודה השנייה היא המחירים. היותר זול מנצח. אז נתחיל בבוסטר פאקס. 151 זה $27. בפריזמטיק אבולושנס זה $13. זה כמובן מתחיל לפריזמטיק אבולושנס. אוקיי, עכשיו ETBs. של פריזמטיק אבולושנס זה $166. אוקיי, יפה. ושל 151... אפילו לא בא לי להגיד את זה. 661! אוקיי, לעצור ולנשום. לא נראה לי אפילו צריך להמשיך עם זה. הנקודה עוברת לפריזמטיק אבולושנס. אוקיי, עכשיו הנקודה האחרונה. זאת תהיה השווי לכסף. ב-151 יש 6 קלפים מעל $100, שלעומת כמה שכל זה עולה זה ממש לא שווה. ובפריזמטיק אבולושנס, כפי שכבר אמרתי, 11. וגם תזכרו את המחירים, כן? אז כנראה שהמנצח זה פריזמטיק, אבל זה יכול להיות 151 אם המחירים היו קצת שונים. לא קצת, אבל שונים.